הוריי עליהם השלום היו בין 20 המשפחות הראשונות בעיר הזאת. אני באתי יחד עם אמי מבאר שבע, אבי כבר היה פה, הדרך הייתה אחרת, 4 שעות נסיעה לתל אביב. עברנו לכאן, גרתי בעיר העתיקה, אחרי שמהעיר העתיקה התחילו לבנות את העיר הזאת, קליטה של עלייה, בראשית שנות ה-50 באו הרבה מאוד עולים לכאן, בעיקר מרומניה ומעיראק, אלה שני הגרעינים הגדולים שישבו את העיר הזאת בראשית דרכה, וגם במקומות אחרים. שכונה ג' שכונה יוצאת דופן. החלק הנמוך של השכונה הזאת, כן? החלק הנמוך של השכונה הזאת הייתה בעצם העידית של העיר הזאת. גר כאן כבוד השופט אליהו נאוי שהיה ראש העיר, אלוף פיקוד הדרום. פה למטה רב ניצב חיים תבורי שהיה מפקד משטרת ישראל, כן, באחרית ימיו. מהנדסים, פקידים, כל מיני כאלה שהיוו בעצם את השכבת העילית של באר שבע. בחלק הזה היו כאן העולים החדשים. קולנוע אורות היה בשבילנו משהו יוצא מן הכלל. מבנה חדש כיוון שבבאר שבע היו שני בתי קולנוע שהיו חשופי גג, ושם ראינו סרטים בקיץ. אחד היה בעיר העתיקה ואחד היה בשכונה ב', כן, על יד האצטדיון. פה היה גם שוק, צריפים שמכרו כאן ירקות. כשהיינו חוזרים הבית לבית הספר, היינו הולכים בצורה כזאת. מדוע? משום שיש איזו גרסה שאומרת שהיה כאן מרכז גדול מאוד של מהתקופה הביזנטית. אנחנו חיפשנו ומצאנו מטבעות מהתקופה הביזנטית, כן? פה, באזור הזה, הקימו לנו את קולנוע אורות, שהיה בעצם מוקד תרבותי ראוי לציון. איזה סרטים ראינו פה? מה לא? אני זוכר היטב את שני סרטים. הם לא יודעים מה זה סרטים בכלל. מה? הם לא זוכרים את הסרט הזה? היו כאן המון סרטים.